שמעתי הרב מזוז השם ישמור אותו אמר ונפש ראשי תיבות ונשלמה פרים שפתנו. אה, היום בימינו רבותיי זה נפש כי תקריב, אין לי בהמה להקריב, אין, אי אפשר להקריב. אז מה במקום? תפילה. אז איך התפילה צריכה לעשות דוגמת הקורבן? מה מחשבה זרה מפגלת בקורבן? אר שלי, כך כתב כף החיים, בהלכות תפילה. סימן צדיק, הוא כותב שאם אדם מתפלל, הוא כותב על כף החיים, הוא מראה בדברים אחרים, עונה, כי זה כמו ש... כוונה מפגלת בקורבן, כך כוונה שלא מחשבה זרה מפגלת בתפילה. אז אולי באמת רבותיי, כשאני מתפלל אני אשים יותר לב למילים, אולי יותר לאט, אולי יותר בכוונה, אולי יותר שימת לב על כל מילה, אולי התבוננות מה אני אומר. אמרתי לכם פעם רבותיי, זה כל כך אמיתי, אבל אמיתי. אמיתי רבותיי, אמיתי אמיתי לחלוטין, מתנה שנתן לנו החפץ חיים. אומר החפץ חיים, אני נותן לך רעיון הכי פצצה בעולם לכוון בתפילה. אנשים, תן לי רעיון, תן לי סגולה. אח שלי, לא סגולה ולא כלום. יש פטנט אמיתי איך לכוון בתפילה. מי אומר החפץ חיים? יש לו הקדמה לספר שמירת הלשון. תשמעו מה הוא כותב. אומר החפץ חיים, אתה יודע למה האדם מדבר לשון הרע? למה? מה אתם אומרים? למה? יש לזה מלא סיבות, הוא שונא את ההוא, יש לו סינה, יש לו פה משקעים, הוא רוצה להוציא, לא משנה. אבל הוא שואל, כן, זה נכון, זה למה, אבל למה הוא מדבר, למה הוא לא עוצר? אתם יודעים מה הוא אומר? הוא אומר, כי אדם קודם מדבר, אחרי זה חושב. הוא אומר, אם תעצור שנייה לפני שדיברת, ותחשוב אם כדאי לדבר או לא, העצירה של השנייה הזאת, אל תהיו כפסוס, כפרד, אין נבין. קודם כל אתה יורב, אחרי כסת פודק, בודק אם יש נפגעים. קודם כל תעצור, תנצור אש. רגע, מה אני הולך להגיד? יכול להיות פה לשון הרע או לא? ברגע שחשבת לפני כן זה כבר נראה אחרת. הפה שלך כבר, הפה הוא קולמוס הלב, הוא לא יכול לכתוב אם הלב לא ייתן לו... אין, עצור. יש הוראה מהמטכ"ל מלמעלה לא לעשות. אומר החפץ חיים, דע לך, זוהי סיבתנו אנחנו שאיננו מכוונים בתפילה. אומר למה? אומר, קודם כל אתה קורא את הברכה, אחר כך אתה חושב. אם בכלל. אומר, אם תעצור, רבותיי, תראו כמה זה אמיתי. בואו נעשה רגע חשבון. אם נעצור שנייה אחת, לפני שאנחנו אומרים, השם שפתי תפתח, ופי יגיד תהילתך. ולחשוב, מה אני הולך לצימא בי? השם שפתי תפתח. מה זה? שולם, תפתח לי את השפתיים, למה אני מפחד להיות אילם? אתה כל כך גדול ונורא, מי אני שיפנה אליך? תעזור לי, שנוכל לפתוח את השפתיים, שפי יגיד תהילתך. ניקח דוגמה, לא את הברכות הראשונות. שם צריך להתבונן. אבל הוא ניקח רבותיי, למשל, דוגמה. אני אומר, דברים שכביכול יש לי עניין בהם ורצון להגיע אליהם. הוא אומר ככה. למשל, בואו ניקח דוגמה. אתה חונן לאדם דעת. כמה כל אחד מאיתנו רוצה דעת? כולם. אין אחד שלא רוצה. אחד רוצה דעת בשביל התורה, שזה הכי גדול. אחד רוצה דעת גם כן, אבל לא שומך לדעת איך להתנהג לאשתי, איך להתנהג לילדים, איך להתנהג בעבודה, מה כן להגיד, מה לא להגיד. לפעמים, אתם יודעים, אני זורק מילה ואחרי זה אני מצטער, למה אמרתי את השטות הזאת? למה פלטתי את זה? אם הייתי חושב טיפה יותר, הייתי נותן לי דעת וחוכמה בין הדעת, אז הייתי עושה אחרת. ואחד רוצה חוכמה בין הדעת, איך לעשות עסקים נכונים, לא להשקיע את עצמו במקומות לא נכונים, לא ליפול בכל מיני עקיצות למיניהם, של כל מיני רמאים למיניהם, שקמים השכם והערב כפטריות אחרי הגשם. כל אחד רוצה את הדעת למשהו אחר. אבל כולם רוצים דעת. אומר החפץ חיים, עצור שנייה. תחשוב, אתה רוצה דעת? תחשוב, וואי, כמה אני צריך את הדעת, אני צריך אותה. עכשיו תגיד, אתה חונן לאדם דעת. שימו לב איך המילים, פתאום כל מילה מקבלת משמעות פצצה.